יעקב אבינו, בחיר שבאבות, יוצא לדרך לא פשוטה בכלל. הוא יוצא כדי לקחת אישה, אחרי הציווי של אביו בפרשה קודמת ואימו, ללכת לקחת אישה שלא רוצה אבא שלו, כמו שיצחק אברהם לא רצה שלקחת אישה מבנות הכנעני. גם רבקה אומרת ליצחק, אם לוקח יעקב מבנות חטא כאלה, למה לי חיים? אתם מבינים איך מתייחסים, רבותיי? אם הבן שלי מתייחתן עם אישה בלי יראת שמיים, איזה, אין לי חיים. חושבים שלהקים בית זו בדיחה. אני אוהב אותה, התאהבתי בה, מבט ראשון, מבט שני, התעלפתי, אני לא יכול לישון, מעורב, מטורף, שומע שירים שהם חילונים, לא יכול בלעדייך, רגע אחד, אני מת, אני מתרסק. עם כאלה שירים היית בטוח שאין גירושין בעולם. אחרי החתונה, למה באת, ימח שמך. ככה זה עובד, כן? מאיפה באת? חבל שלא התפוצץ לאמא שלך הבטן שהיית בבטן. אל תשאלו איזה דברים. איפה כל האהבה ובלבולי המוח שר באמבטי השורק? ספר לי על זה. אתם יודעים מה התשובה? אף אחד לא מבין מה באמת המילה אהבה. חושבים שמבינים, חושבים שאהבה זה משהו אהבה ריקה, נדלקתי עליה, נדלקה עליי. כל אחד בא לקבל, כל אחד בא כדי שהיא תיתן לו והוא ייתן לה. והתנא באבות אומר, כל אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר בטל אהבה. זה תלוי בדבר, זה תלוי ביופי, יפה, היא צעירה. חכה שתלד כמה לידות, בוא נראה אותך. אני לא יכול לראות אותה. תראה איך היא נראית, כמו סמרטוט. אז מה לקחת אותה? בת ערובה. וגם היא מצידה, היא לקחה אותה, היה רזה יפה, פתאום אתה רואה אותו, נהיה לו גלגל ים. בן אדם כבר איבד כבר צורה, כזה נהיה הגלגל, כתבה איזה. מה הוא שווה? זאת אומרת שהכל היה תלוי באיזה משהו, הרי פנים. זו עיקרי האהבה, אחים שלי, תגידו לי אתם. כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. אהבה שאינה תלויה בדבר, זו אהבה שסופה להתקיים. אהבה שתלויה בדבר, סופה להתבטל. איזו היא אהבה שאינה תלויה בדבר, אהבת דוד ויונתן. שמה זה היה אהבה של דוד ויונתן, אהבת נפש, שיונתן ויתר על המלכות בשביל דוד. איך זה אפשר לקרוא אהבה? אהבה שתלויה בדבר זה דבר אהבת אמנון ותמר. אמנון היה חולה. אתם יודעים מה זה חולה? הולך למות מרוב שאהב אותה. אבל אחרי שהוא קיבל את העצה הנוראה ללכת ולעשות את מה שעשה ולהיכנס והשם ירחם לענות את אחותו, אחרי זה כתוב, גדולה השנאה אשר שנאה מהאהבה אשר אהבה. מה קרה? אתה שונא אותה. קיבלת מה שרצית. בסדר, היית אהבה באמצע, הלכה את אהבה, הלכה אהבה. הלכה את אהבה, הלכה אהבה. בסדר. מלא מדומיינים בעולם, חושבים שמבינים את העולם יותר מהתורה, יותר מיוצר האדם. ברוך אתה השם, יוצר האדם. מי יכול להבין את היצירה יותר ממי שיצר? ספרו לי על זה. רבקה אמנו יודעת מהי אהבת אמת בינה לבין יצחק. יודעת מהי אהבת אמת בין אברהם לבין שרה. יודעת מה זה אהבת אמת כשקשורים לבורא ומבינים שיש לנו תפקיד ביחד, אנחנו הולכים להיות שותפים. שלושה שותפים באדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. התחתנת, נהיית שותף של הבורא, אתה מבין את זה?